לילה טוב, חג שמח לכולם. אנחנו נמצאים פה היום, ליל חמישי, קיץ בטוח. אני אופיר, הקצין סיור של תחנת לב הבירה. כל אדם חשוד שאתם רואים, לוקחים אותו לצד, מבצעים לו תישול, אם צריך בידוק, בידוק. ומי שעובר על הכללים ומי שעובר על החוק, כמובן שמטפלים בכל הכוח, יש הרבה מאוד עבודה. שיהיה לנו ככה לילה עם הרבה מאוד פעילות טובה ובהצלחה. Thank you.